שלום לכם. כשיוסף ג'וגשווילי היה ילד, הוא גדל בבית עני. אבא שלו היה סנדלר שיכור, ואימא שלו עבדה במשק בית. כשיוסף הנער עלה לגדולה, הוא הפך ליוזף סטלין. הוא הרג את החברים הכי טובים שלו, הוא היה אחראי למותם של יותר מ-30 מיליון בני אדם, וכך הוא עלה למקום הראשון ברשימת רוצחי ההמונים האכזריים ביותר בהיסטוריה. גם אדולף שיקלגרובר הגיע מאותו רקע, גם הוא לא גדל בבית עשיר וגם לא יותר תרבותי. גם אבא שלו היה איש אלים ושיכור, ולכן כשהכוח הופקד בידיים שלו, בדיוק כמו סטלין, הוא הפך לפירר, רק נאצי. ככה זה כשאנשים עוברים מהפכים קיצוניים בלי שהם מתכוננים עליהם. אבל זה לא רק בכוח, זה גם בכסף. בשנת 2003, כשקיילי רוג'רס הייתה רק בת 16, היא זכתה ב2 מיליון לירות סטרלינג בלוטו הבריטי. למרות זאת, 6 שנים אחרי הזכייה ואחרי 3 ניסיונות התאבדות, לא נשאר לה כלום חוץ מחובות, והיא הפכה לעוזרת בית כדי לשלם אותם. הבעיה היא שהיא לא חריגה. לבילי בוב מארצות הברית קרה בדיוק אותו דבר. הוא עבד בחנות כלבו לכלי בית עד שהוא זכה ב$30 מיליון בלוטו. בעקבות הזכייה הוא קנה חווה גדולה, 6 מכוניות, השקיע את הכסף שלו בעסקים, ואז התאבד. אבלין אדמס, היא הייתה ברת מזל עוד יותר. היא זכתה בפרס הגדול בלוטו פעמיים, אבל היום היא מתגוררת בקרוון, ואת האוכל שלה היא קונה בתלושים של הביטוח הלאומי. לכן חברים, אם גם אתם מייחלים למהפכים מהסוג הזה, כדאי שתדעו שזה לא חריג. במחקר שנערך בפלורידה, החוקרים עקבו אחרי 35,000 זוכי לוטו, לא פחות, והתברר להם שאחוז פושטי הרגל ביניהם גבוה פי 2 מהממוצע הכללי. למה? פשוט מאוד. בראיונות שהחוקרים ערכו איתם הם סיפרו שהצורך להוכיח לסביבה שהם עשירים היה הגורם המרכזי לטעויות שהם עשו. אחד מהם אפילו ניסח את זה במילים ברורות מאוד. כשאתה זוכה בלוטו, הוא אמר, אתה לא הופך לאיש עשיר, אתה נשאר עני, אבל עם הרבה כסף. הראש לא משתנה. הוא ממשיך לחשוב כמו עני, למרות שיש לך ביד הרבה מאוד כסף. הבנתם חברים? מסתבר שילדים שהופכים לבעלי כוח כשהם עולים לגדולה, באישיות שלהם הם כנראה נשארים עדיין בני המעמד הנמוך, גם כשהם הופכים למנהיגים. גם אז הם נשארים פשוטים ודחויים בעיני עצמם, אלא שכמנהיגים יש להם גם הרבה מאוד כוח לפגוע באלה שהם תיעבו בחיים הקודמים שלהם. עכשיו חברים, תנסו לדמיין מה קורה לבן אדם שעובר 2 מהפכים בו זמנית, גם בכסף וגם בכבוד, גם זוכה בלוטו וגם עולה לגדולה. האם יש לו סיכוי להישאר שפוי? אז זהו, מסתבר שלמרות הכל זה אפשרי, והדוגמה לכך מופיעה בפרשת השבוע. בפרשת ויגש התורה מתארת את המפגש של יוסף עם האחים שלו, אלא שכעת לא יש כוח ולהם אין. כעת הוא יכול לעשות איתם מה שהוא רוצה. ומה הוא אומר להם כשהוא מתגלה עליהם? תקשיבו. ועתה אל תעצבו ואל ייחר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם, והוא שולח אותם לאבא שלו כדי להוריד אותו אליו. אלא מה? כשהאחים מגיעים ליעקב, הוא לא מאמין להם. למה? כי זה לא יכול להיות. איך יכול להיות שיוסף עובר כזה מהפך קיצוני וזה לא פוגע בו? איך הוא נשאר יוסף הצדיק למרות הכל? כשיוסף מורד למצרים, הוא הופך מבן זקונים לעבד, מילד מוגן לנער שנתון לחסדים של שרים בעלי תאווה, ואחרי שהוא כבר בונה את החיים שלו בכלא וזוכה להגיע לעמדת ניהול, הוא מורץ מהבור, ובתוך יממה הוא הופך למשנה למלך מצרים, כשהמינוי שלו כולל שליטה מוחלטת על המדינה החזקה ביותר בתקופה ההיא. יוסף עובר ללא ספק מהפך מעמדי, שלטוני, כלכלי, הכי קיצוני שיש. איך יכול להיות שיוסף לא נקם באחים שלו? איך המהפכים המטלטלים האלה לא שינו כלום באישיות שלו? והתשובה לכך מופיעה במדרש על הפסוק, אל תרגזו בדרך שאמר יוסף לאחים. על פי חז"ל בפסוק הזה יוסף מלמד את האחים שלו את הסוד שלו.
וכך כתוב במדרש, אל תרגזו בדרך, אל תתעסקו בדבר הלכה, אל תפסיעו פסיעה גסה והכניסו חמה לעיר. חברים, יוסף ידע שהאחים שלו עומדים לרדת אליו למצרים. הוא גם ידע שהשפע הכלכלי והכבוד יהיו בני בית אצלם, והוא מגלה להם איך להפוך את המהפכים המטלטלים האלה בלי להיפגע. דבר ראשון הוא מלמד אותם, אל תתעסקו בדבר הלכה, אל תעזבו את החיים הרוחניים, אל תחליפו את המשמעות הרוחנית של החיים במשמעות חומרית, אל תתעסקו בדברים ההולכים. בקיצור, אל תיתנו לכסף לשבש את סדרי העדיפויות בחיים שלכם. אם הרוחניות הייתה חשובה באמת כשלא היה לכם, היא נשארת כזאת גם כשיש לכם. ובקשר לכבוד, אז ככה. יוסף מסביר לאחים שלו שרק מי שמבין שהוא שליח של הקדוש ברוך הוא, שהשלטון ניתן לו על ידי ההשגחה כדי להחיות עם רב, רק הוא יכול לא להשתכר מהכבוד שנלווה למהפך המעמדי. ועל השאלה איך ניתן לזכות בתכונות האלה, הוא אומר להם, והכניסו חמה לעיר. במילים האלה יוסף מלמד שכמו שלאור יש תפקיד בהגנה על האדם, כך גם לאור האמונה. יוסף מלמד שבדיוק כמו שמי שהולך בחושך יכול להיפגע, כך מי שהאמונה השכלית שלו לא מאירה לו את הלב, הוא מאמין, אבל שהולך בחושך. הוא לא מרוויח את פירות האמונה. יוסף מלמד את האחים שלו שרק מי שאור האמונה נכנס אל העיר הפרטית שלו, רק הוא יכול לצלוח מהפכים כל כך משמעותיים ולהישאר יוסף הצדיק. יוסף מלמד חברים שמשמעות רוחנית, ענווה ואמונה יוקדת הם הערובה היחידה להציל את האדם מעצמו ואת העולם מרודנים ואת זוכי הלוטו מקללת העושר. אז אם חברים גם אתם מעוניינים לזכות בלוטו או בכל דבר אחר וזה מתעכב, יכול להיות שזה רק בגלל שההשגחה מכירה אותנו ולא רוצה להזיק לנו. לכן היא ממתינה שנעביר את עצמנו קורס קצר במשמעות, ענווה ואמונה, ואז הבקשות שלנו יתקבלו. שבת שלום.